ניסים, שבת שלום. שבת שלום. תן לנו בבקשה איזה בדיחה ככה לעם ישראל שתשמח אותנו ותעלה לנו חיוך על הפנים. תריצו, תשתפו, תהנו, תעשו חיים. היה איזה עובד רסר אחד, פינטו. מגיע אליו הרסר, אומר לו פינטו, תקשיב, ותקשיב, תקשיב לי טוב. אלוף פיקוד צפון צריך להגיע. אני רוצה פה את הכל מסודר כמו שצריך. מדרכות, דגלים, הכל צבוע, עצים. כל החבר'ה בשיירה, הכל מוכנים לכבוד אלוף פיקוד. הוא אומר לו, אין בעיה, רסר, מה קרה לך? אני ואלוף פיקוד ככה. הוא אומר לו, שהוא אלוף פיקוד ככה, עזוב אותך משטויות, סדר את העניינים. סדרים את הכל, אלוף פיקוד מגיע, קולט את פינטו בזווית. פיקוד צועק לו, פינטו! אומר לו, אלוף הפיקוד, בא אליו נשיקו! חיבוקים, פליקים לאוזניים, חבל לכם על הזמן. רסר מהצד מסתכל, נגנר. טוב, עוברים את המסדר, עוברים את הכל, הכל סבבה, הכל על הכיפאק. שבוע אחר עובר, מגיע הרס"ר לפינטו, אומר לו פינטו, תקשיב, אלוף פיקוד, אלוף פיקוד, סבבה, אין בעיה. אבל הרמטכ"ל צריך להגיע, והרמטכ"ל מגיע, אני רוצה פה את הכל מדוגם. כולם, חיילים, חולצות במכנסיים, הכל פה צריך, כחול לבן, עצים בלבן, שלא יהיו פה בעיות. אומר לו, הרס"ר, אני והרמטכ"ל ככה, מה קרה לך, אין שום בעיה. אומר לו, עוד פעם אתה מתחיל, אומר לו, שיגיע הרמטכ"ל נראה. מגיע הרמטכ"ל, אחי, הרמטכ"ל נכנס, קולט את פינטו, צועק לו, פינטו! פינטו מסתכל, אומר לו, הרמטכ"ל, מה העניינים? הרס"ר נגנב! פינטו והרמטכ"ל, חיבוקים, אללה נשיקות, פליקים לאוזניים! סוף הרס"ר נגנב, לא הבין מה קורה. נגמר העניינים, פינטו משתחרר, הכל סבבה, הרס"ר מרים טלפון לפינטו, אומר לו, פינטו, תקשיב, אני רוצה לנסוע לאיטליה. בוא תתלווה אליי, בוא תהיה איתי למה אני לא מכיר שם אף אחד. אומר לו, מה הבעיה, אני איתך על הדרך, עושים הכל. פינטו והרס"ר נוסעים לאיטליה, מגיעים אחי לוותיקן, כנס של האפיפיור, האפיפיור צריך לצאת מהחלון, מהזכוכית. פינטו אומר לרס"ר, הרס"ר, שתי דקות אני חוזר, הוא הולך, נעלם. אחרי שתי דקות, חמש דקות, פותחים את המסך, רואים את פינטו, מחובק. עם האפיפיור, הרס"ר, מסתכל, רואה פינטו מחובק עם האפיפיור, פאק, נופל על הרצפה, מתעלף. קלט את זה פינטו, אומר לו, שנייה, אני הולך, הולך לרס"ר, אחי, בא אליו, מנשים אותו, מים, פה ושם, מתעורר, אומר לו, הרס"ר, הכל בסדר? אומר לו, אני אגיד לך את האמת, הכל בסדר. אלוף פיקוד, אני מבין. הרמטכ"ל, אמרתי, וואו, אבל בחיית רבאק, פינטו. שני תאילנדים מאחורה דופקים לי על הכתף, אומרים לי, מי זה הזקן שמתחבק עם פינטו?